ראשית אני אומר שתם סדר-היום, ובשעה 12 בלילה בחצות, משלא אושר תקציב המדינה לשנת 2020, אני מכריז על כך שהכנסת מתפזרת בשעה הזו, וכי הבחירות לכנסת ה-24 תתקיימנה ביום י' בניסן התשפ"א, 23 במרץ 2021. צריך לומר שאנחנו מצויים בתקופה מורכבת, מרובת אתגרים וגם מרובת מחלוקות. נדמה לי שאין זה סוד שהמחלוקות הקיימות בציבור מצאו את ביטויין באופן טבעי גם כאן בבניין הזה. אני מוכרח לומר שלצערי הרב לא עלה בידינו כולנו למצוא מספיק מן המשותף כדי להימנע מסבב בחירות נוסף וכדי לאפשר לכנסת ה-23 ולחבריה לממש במלואה את המנדט שניתן לנו. אנחנו יוצאים כולנו למערכת בחירות לא פשוטה. אני קורא מכאן לכל אחת ואחד מאיתנו ולכל אחת ואחד מאזרחי ישראל להימנע מלהחריף את המתחים ולעשות כל שניתן כדי שמערכת הבחירות תתנהל ותסתיים באופן מסודר וללא גילויי אלימות. אני מבקש להודות לכל אחת ואחד מכם, וכמובן לאנשי הנהלת הכנסת בראשות המנכ״ל סמי בקלש, לאנשי מזכירות הכנסת בראשות המזכירה ירדנה מלר הורוביץ, ולכלל עובדי הכנסת על העבודה המשותפת והמאמץ הגדול שעשינו כולנו ביחד, אני חושב בהצלחה גדולה, לקיים את שדרת העבודה הפרלמנטרית גם בתנאים המסובכים של התמודדות עם נגיף הקורונה. ישיבה זו נעולה.